שלום לכולם, בסרטון הקרוב נדבר על exceptions. מה זה exception? איך אנחנו מטפלים בו? אז בואו נראה, exception זו תקלה במהלך הריצה שלנו, במהלך המהלך שהג'אווה רץ על הקוד שלנו מתרחשת איזושהי שגיאה. שגיאה יכולה להתרחש בגלל קוד שלא כתוב נכון, או בגלל טעות במערכת שאותה אנחנו בודקים, או איזשהו שינוי במערכת שאנחנו בודקים שלא היינו מוכנים אליו, בעצם לא נמצא איזשהו אובייקט, הקוד לא היה כתוב מספיק טוב, ובעצם מה שקורה זה שהג'אווה לא יודעת להתמודד עם השגיאה הזאת, ומתרחשת נפילה. הנפילה הזאת נשמרת בצורה של אובייקט מסוג exception. עם האקספשן הזה, האובייקט הזה, הג'אווה מצפה שאנחנו נתמודד איתו, נטפל בו. אם לא נטפל בו, המערכת פשוט תזרוק את האקספשן ותפסיק את העבודה. אנחנו בדרך כלל לא נרצה שהמערכת תפסיק לעבוד בזמן אקספשן, אלא לתעד את האקספשן, להדפיס אותו, להוציא הודעה, לתעד, אולי לעשות השמה למשתנים מסוימים, אבל להשאיר את המערכת בשליטה, וללא מצב שהיא נופלת ויוצאת ומפסיקה את הריצה שלה. איך אנחנו יכולים לטפל באקספשן ככה שהוא לא יפסיק את הריצה שלנו ונוכל להתמודד עם שינויים באפליקציה או טעויות בקוד שלנו? יש לנו את הסינטקס של try, catch ו-finally, אותו תכף נכיר, ודרכו אנחנו יכולים כאמור לקלוט את האקספשן, את האובייקט הזה, את הנפילה, ולתעד, להדפיס ולהמשיך בריצה אם נרצה. אז בואו נלך ונעשה דמו קטן להמחשת exception וטיפול באקספשן. יצרתי בתוך פרויקט שקראתי לו practice exception package, exception handling, יצרתי בתוכה קלאס, ובקלאס ציינתי public static void main, על מנת להראות איזשהו exception, איזשהו runtime exception, אז אנחנו נרצה ליצור איזשהו מערך מסוג string, אנחנו נעשה השמה, string סוגריים מרובעים, A1 נקרא לו, בוא נקרא לו A1, נעשה לו כבר השמה תוך כדי הכרזה עליו, ו... נכניס פה איזה שהם משתנים. אוקיי, בואו נכניס לתוכו A, B ו-C, ונבקש להדפיס אותם על ידי שימוש בלולת for, פתיחת סוגריים, החלת אינדקס, int i שווה 0, ו-i, כל עוד i קטן מ-A1. Length, שזה מחזיר לי את הגודל של המערך, 1, 2, 3, ונקודה פסיק, ולקדם את האינדקס, i++. אוקיי, אז יש לנו את המערך, עכשיו רק נדפיס פה, נעשה CISO, Control Space, ו-System Out, נדפיס את ה-Value of Index Cell. אז בואו פה נשרשר את המערך שלנו, A1, סוגריים מרובעים כדי לפנות לאינדקס ונשתמש ב-I כדי להדפיס. בואו נריץ את זה ונראה שזה עובד תקין, אז אנחנו רואים value of index cell A, B, C, אוקיי, זה מספיק טוב בשבילנו, בשביל הניסוי. עכשיו כדי לראות את האקספשן שלנו, אנחנו רואים שהוא רץ מ-0, עובר ל-1, 2, ואז הוא קטן מ-3, הוא עוצר, אז יש לנו 0, 1, 2. עכשיו, אם אנחנו נעשה במקום שווה, במקום קטן, או קטן ושווה, זאת אומרת, הוא יעבור את ה-2 וינסה להגיע גם לשלישי, הלנגס הוא 3. בואו נראה מה יקרה עכשיו. הוא באמת מדפיס את כל השלושת תאים הראשונים של ה-Array, אבל בפעם הרביעית שהוא מנסה לגשת, כי הוא מתחיל ב-0, כבר אין לו שום סל בתוך ה-Array, ואז הג'אווה לא יודעת איך להתמודד עם זה, היא זורקת exception, שהוא נקרא exception מסוג Array Index Out of Bounds Exception. זאת אומרת, יציאה מגבולות המערך,
והיא בעצם מעיפה את השגיאה הזאת, היא לא יכולה להתמודד עם זה. אם אני אוריד את השווה ואריץ את זה עוד פעם, הכל בסדר, הוא מגיע עד האינדקס 2 וזה בסדר. אז ראינו את השגיאה, ואנחנו בעצם רוצים להתמודד ברמה התיאורטית, ברמת הקוד, עם המצב שתהיה שגיאה במהלך הריצה ללולה, ולכן, כמו שראינו במצגת, נשתמש ב-try וה-catch ו-finally. נגזור את הקוד הזה ונכניס לתוך ה-try, אוקיי. ופה נעשה את הקאץ'. אם אתה נופל, אז תתייחס לאובייקט אקספשן, קונטרול ספייס. עכשיו יש אפשרות פה לציין כל מיני סוגים של אקספשנים. לצורך העניין ולצורך הלימוד שלנו אנחנו נשתמש באקספשן כללי, שהוא מכסה את כל היתר. מי שרוצה טיפול ספציפי באקספשן, גם זה אפשרי.